So. עכשיו, הלכות מוקצה, יש בהם המון פרטים, מאות מאות הלכות, ויש גם כן, צריך לדעת, יש 10 סוגים של מוקצה, שכל אחד זה סיבות אחרות והלכות אחרות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. ככה, קודם כל, נתחיל. הם מסיימים תמיד עוד 15 דקות, הם צריכים לסיים? בסדר גמור, אנחנו בדרך כלל מסיים ברבע לשבע, אבל... רבע לשבע, בסדר, עד רבע לשבע, בסדר, טוב. תראו, מתי חכמים החליטו שאסור מוקצה? אז יש כאן שני מקורות שונים בגמרא, שכל אחד מוכיח שזה היה בזמן אחר. המקור הראשון, הגמרא במסכת שבת, דף למד, מספרת שדוד המלך, הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא ימות בשבת. ובהתחלה ביקש, ריבונו של עולם, תדחה את זה ליום ראשון. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אי אפשר, כי הגיע זמן מלכותו של שלמה בנך, ואין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא נימה. הוא אמר, טוב, ריבונו של עולם, תקדים את זה ליום שישי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, כי טוב יום בחצריך, מאלף בחרתי. יום אחד שאתה יושב ועוסק בתורה, שווה יותר מאלף קורבנות של שלמה. טוב, אז הוא יודע עכשיו שהוא צריך למות בשבת. אז כל שבת הוא בספק, אולי הוא הולך למות היום? אז השבתות היו אצלו קודש. הוא היה יושב ועוסק בתורה בלי הפסקה. והנה הגיע השבת שהוא צריך למות. מגיע מלאך המוות, ודוד המלך יושב בשיא הקדושה ועוסק בתורה, הוא לא יכול להתקרב אליו. מה עשה מלאך המוות? הלך לגן של דוד, המלך יש לו גן יפה. מלאך המוות הוא מחלל שבת, הוא לא דתי. אז הוא עלה על העץ, טיפס על העץ. והתחיל שם לטייל, להתנדנד על העץ. דוד המלך רואה בן אדם, והכנס לתוך הגן שלו, ומחלל שבת. אז הוא יצא החוצה כדי להגיד לו שזה לא בסדר, שיפסיק. ברגע שדוד יצא, לרגע אחד כבר הוא לא היה עמוק בתוך התורה, מלאך המוות לקח את נשמתו. ואז אומרת הגמרא, הוא היה מוטל בגן, מת. והיה שמש. ולמת להיות בשמש זה דבר רע מאוד. אז שאל שלמה המלך את החכמים, אבא מת ומוטל בחמה, מה עושים? אמרו לו חכמים, הנח עליו כיכר או תינוק, ואז אתה יכול לטלטל אותו. זאת אומרת כך, סתם מוקצה, אני לא יכול לעשות דבר כזה, אם יש לי מוקצה ואני רוצה לטלטל אותו, אני אשים עליו דבר שהוא לא מוקצה ואני אוכל לטלטל אותו. למשל, יש לי אבנים, אני רוצה לטלטל אבנים, אני לא יכול להגיד, אני אשים טוב לחם על האבן ואני אטלטל את זה, או אני אשים על זה סוכריה ואני אטלטל את זה, לא, זה בלתי אפשרי. אבל פה, משום כבוד המת, התירו לטלטל את המת יחד עם הכיכר, כך אומרת הגמרא. אז פה מה אנחנו רואים? שכבר בזמן דוד המלך היה מוקצה, המת הוא מוקצה. המת הוא מוקצה. אז אנחנו רואים שהיה קיים מוקצה כבר עוד לפני בית ראשון. אבל מה? יש במקום אחר, הגמרא מספרת סיפור אחר לגמרי. הגמרא אומרת, כשעם ישראל חזרו מהגלות של בית ראשון, הלכו לבנות את בית שני, המנהיג שלהם היה נחמיה. נחמיה בן חכליה, הוא היה גדול הדור, הוא היה מנהיג. ואז הוא ראה שהאנשים מזלזלים
באיסורים של שבת. אז איך מטפלים בזה? כמובן ניסו ללמד את האנשים הכל, אבל זה לא עזר, אנשים מזלזלים. אז הפתרון שהוא מצא, הוא גזר עליהם גזרת מוקצה בכלים. לא פחות ולא יותר. כל הכלים, הוא יתיר להם רק איזה כמה צלחות ככה, כוסות שיהיה להם לאכול. אסר עליהם את כל הכלים. אסור לטלטל כלים. ברגע שהאנשים ראו ככה גזרה כזאת חזקה, אז הם נבהלו והתחילו לחזור בתשובה, להקפיד יותר באיסורי שבת. ואז הוא אמר, אוקיי, אתם מתקדמים, אני משנה את הגזרה. מקטין אותה ככה לאט לאט, עד איך זה יסתיים בסוף, כשעם ישראל כולם היו שומרים מצוות, אז הוא ישאיר להם כך. יש כלי שמלאכתו לאיסור, וכלי שמלאכתו להיתר. מה זאת אומרת? למשל, ניקח דוגמה. סיר. מה אנשים עושים בסיר? מבשלים בו. עכשיו, מותר לבשל בשבת? לא. אז הסיר זה כלי שמלאכתו לאיסור. אבל מה? אני יכול להשתמש בו גם להיתר. אני יכול לשים בתוכו תפוחים. אני יכול לשים בתוכו לחם. אני יכול להשתמש בו, לאחסן בו כל מיני דברים מותרים. אז הסיר הוא כלי שמלאכתו לאיסור, אז מותר לי לטלטל אותו לצורך גופו. מה זה צורך גופו? כדי להשתמש בו. זאת אומרת כך, הסיר הזה שאני לא יכול להשתמש בו לבישול, אבל יש לו שימושים אחרים שמותר לי להשתמש, אז אני יכול להשתמש בו. או פטיש. למה אנשים מחזיקים פטיש? לא בשביל להרביץ מכות, בשביל לדפוק מסמרים. אז מלאכתו לאיסור. אבל אני יכול לקחת את הפטיש הזה ולשבור איתו אגוזים. כן? לשבור דבר שמותר. אז זה כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לי לטלטל אותו כדי לשבור איתו אגוזים. או כל דבר שהוא מותר. זה נקרא צורך גופו. צורך מקומו. מה זה צורך מקומו? אם אני למשל יושב, יש לי עט. עט זה כלי שמלאכתו לאיסור, כן? אני לא יכול לכתוב בשבת. עכשיו אני רוצה לשים פה צלחת, ויש פה עט. זה כלי שמלאכתו לאיסור. האם מותר לי לקחת את העט למקום אחר כדי שאני אוכל לשים פה צלחת? מותר. זה נקרא צורך מקומו. יש פה פטיש, ואני רוצה לשים פה צלחת. אז זה מותר. טלפון סלולרי. זה כלי שמלאכתו לאיסור. משתמשים בו בעיקר לאיסור. אבל אפשר גם להשתמש בו להיתר, כמו שעון מעורר. זה כלי שמלאכתו לאיסור. עכשיו, פה אנחנו רואים בגמרא, שמתי התחיל כל הסיפור של מוקצה? בזמן נחמיה, אחרי בית ראשון, בתחילת בית שני. אז התשובה היא כזאת. באמת, מוקצה, יש הרבה סוגים של מוקצה. מוקצה רגיל, כמו מוקצה מחמת גופו. מה זה מוקצה מחמת גופו? דבר שהוא לא כלי, כמו אדם מת, זה מוקצה מחמת גופו. אבנים, אפר, מטבעות, כל הדברים האלו שאין להם שום שימוש, והם לא כלי, אז זה מוקצה, מוקצה מחמת גופו. עכשיו, הכלים היו מותרים לגמרי בהתחלה. כלי שמלאכתו לאיסור, למשל תראו, כוס. כוס זה כלי שמלאכתו להיתר. כוס, צלחת, סכין, מזלג, זה כלי, כלי שמלאכתו להיתר, מותר לי לטלטל אותו לכל צורך שהוא. אם אני צריך, סתם לטלטל, לא. אבל אם אני צריך איזה סיבה הכי קטנה שהיא לטלטל אותו, כלי שמלאכתו להיתר מותר. אז כלים, זה היה בזמן נחמיה. ולכן, אם נשים לב, בכל הנושא של כלים, אני אמרתי לכם, פטיש, צורך גופו, צורך מקומו, מותר. באבנים, אין דבר כזה. במוקצה אמיתי, ממש, אין דבר כזה. יש מוקצה מחמת איסור, יש מוקצה מחמת חסרון כיס, יש ביום טוב מוקצה של נולד, יש כל מיני סוגים של מוקצה.
אין להם את היתרים המיוחדים שיש בכלים. למה? כי כלים זה היה עניין נפרד שבא אחרי בית ראשון, ואז קבעו חכמים כל מיני דברים, מה מותר, מה אסור. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אני אמרתי לכם, אם יש לי פה טלפון סלולרי, ואני רוצה לשבת לאכול. אני מותר לי לקחת אותו כדי לשים פה את הצלחת. למה? כי זה נקרא צורך מקומו. יש הבדל דולד. זהו, זה בעיה, צריך לשים לב. אם הטלפון הזה הוא יש לו ככה, אתה נוגע בו, הוא נדלק משהו, אז זה אסור, ודאי שזה אסור. אני מדבר או שזה... טלפון קשר. טלפון, כן, טלפון קשר, כן, טלפון, לא יודע. טלפון, טלפון כזה שלא תהיה פעולה חשמלית אם אתה נוגע בו. אם לא תהיה פעולה חשמלית. עכשיו, יש שאלה מאוד מצויה. אנשים משתמשים בטלפון היום שעון מעורר. עכשיו, נגיד שש בבוקר, מפעילים אותו, שהוא יצלצל. לפני שבת, צריך לחבות את הטלפון. שכחתי לחבות, והוא נמצא בחדר שינה, ובשבת, מתי אתם מתפללים בשבת? וואו, אתם זריזים. אבל נגיד, זה שש בבוקר, מתחיל לצלצל, כפרת עוונות, דרך... מה אתה רוצה? תן לי לישון, שבת. עכשיו, אני לא יכול ללכת, אין לי חדר אחר. מה אני אעשה? האם מותר לי לטלטל אותו? זה לא נקרא צורך מקומו. צורך מקומו זה שאני צריך להשתמש במקום. זה מגבת עליו. זה לא עוזר, תאמין לי. שים 20 מגבות, לא יעזור. זה לא נקרא צורך גופו. צורך גופו, זה לישון. שיטלטל את עצמו. אז אני אתן לכם פתרון. תראו, תמיד בהלכה, זה לא חוכמה לבוא להגיד אסור וזהו. צריך לחשוב על פתרונות. תראו, אני אגיד לכם משהו. כתוב בגמרא שאם יש לך סיר, סיר זה כלי שמלאכתו לאיסור, נכון? רק צורך גופו או צורך מקומו מותר. אבל אם יש בתוך הסיר אוכל, תבשיל, בשאלת חמין, והסיר מלא חמין, מותר לך לטלטל אותו לגמרי. זה כלי שמלאכתו להתר. למה? בגלל האוכל, נכון? האוכל הופך גם את הסיר לכלי שמלאכתו ליתר. עכשיו, אני אמרתי לכם, שנייה, אני אמרתי לכם קודם, חכה, יש לי פתרון יותר קל, אל תדאג. אני אמרתי לכם קודם שאם יש לך אדם מת, אז מותר לשים עליו לחם ולטלטל אותו עם הלחם, נכון? עכשיו, הגמרא אומרת, לא אמרו כיכר, לא יתירו דבר כזה, רק באמת. אז פה אנחנו רואים לכאורה סתירה. מצד אחד אתה אומר, שום מוקצה אסור לטלטל, רק מת, אם תשים עליו דבר מותר. והנה פה אתה רואה שסיר שיש בתוכו אוכל, מותר לטלטל את הסיר בגלל האוכל. מה ההבדל? או, יפה מאוד. כותבים כמה ראשונים, כלים זה דין שונה. כלים זה דין שונה. עכשיו, כך פוסק בשולחן ערוך. כלי שמלאכתו לאיסור, שרוצה לטלטל אותו, יכול להניח עליו כיכר, ואז מותר לטלטל אותו. אז עכשיו, הטלפון הסלולרי הזה הוא כלי. הוא כלי שמלאכתו לאיסור. הוא לא מוקצה מחמת חסרון כיס, כמו שיש כאלה שחושבים. זה כלי שמלאכתו לאיסור. אז פשוט מאוד, תיקח. אתה לא צריך להביא כיכר להם. תיקח סוכריה. חתיכת שוקולד, סוכריה, אני יודע, משים עליו. ואז אתה מותר לך לטלטל אותו ביחד עם זה. פתרת את כל הבעיה וזה יהיה בסדר. כן? איפה תשים אותו? כמה שיותר רחוק מהמקום שאתה רוצה לישון. אבל בתוך הבית, לא מוציא. לא, לא צריך להוציא אותו מהבית. עוד יותר מזה, שתדעו. אם בטעות... הבעיה עם הטלפונים של היום, זה באמת בעיה. שאם הוא מצלצל בגלל שהוא דלוק, ואם הוא דלוק ברגע שאתה מרים אותו... זה הבעיה, כן. אם יהיה, אני לא, רבותיי, אני לא מבין. אני לא, יש לי טלפון, הטלפון שלי הוא קשר, והוא... טיפש מאוד, והוא לא מבין כלום. מה לעשות? אבל אני אומר לכם, אם חלילה חלילה נהיית פעולה חשמלית הכי קטנה, זה בעיה, אין לי פתרון לזה. אבל יש מכשירים אחרים שגם כן יכולים... אפילו שזה דרבנן,
זה פעולה חשמלית דרבנן, אבל זה אסור. זה פסיק רשאי, זה לא ניח עליה אולי, לא, אל תסמוך על זה. אפשר לשים על הסוכריה כבוד הרב, ולשים על קרטון כזה מתחת ולהרים עם הקרטון? אם לא תהיה פעולה חשמלית... לא צריך להגיע לזה. כן, עכשיו הלאה. היום כמעט כל הטלפונים עם מסך, יש להם מסך חשמלי, ואז הם נדלקים. כן, נכון. כן, נכון, זה בעיה. לכן תקפידו תמיד... עכשיו תראו, אם אדם בטעות הרים ביד מוקצה, אז תדעו לכם שזה תלוי. זה תלוי. אם זה כמו מוקצה אבנים, הוא חייב מיד לעזוב את זה. לא צריך לזרוק, אבל להניח את זה מיד. אם זה אבנים, אם זה מטבעות, להניח את זה מיד. אם אדם יש לו, פתאום הוא רואה, יש לו בכיס, דולרים. כסף, שטרות, שטרות זה גם מוקצה. אז פה הוא לא צריך מיד ככה, הוא לא צריך את זה. חבל על הכסף. אתם יודעים, היה פעם, אומרים, אחד הלך ברחוב וראה חבילה של כסף. אז מה, הוא יעמוד שם כל השבת ידרוך עליה? לא, הוא הלך, דפק את הראש שלו בקיר, והוא ראה כוכבים, ואמר, זה כבר מוצאי שבת. עכשיו תראו, אם אדם, טוב. בקיצור, אדם מצא כסף בכיס. עכשיו, פה הוא יכול, הוא בתוך הבית, ברחוב אסור לטלטל. אין לכם עירוב פה. יש עירוב, אז זה בסדר. אז גם ברחוב מותר לו להשאיר את זה, כיוון שהטלטול שבכיס, אז זה טלטול, זה לא טלטול ביד. זה בתוך הבגד, זה נקרא טלטול מן הצד. זה קצת יותר קל, ולכן ילך למקום שהוא יכול להחביא את זה, ושם ינער את זה, ישים את זה שם. קל וחומר, אם הוא בבית, הוא יכול ללכת לארון, לפתוח את הארון ולהוריד את זה שם. הוא לא להמשיך ללכת עם זה. מה? לא להמשיך ללכת עם זה. לא להמשיך. בהזדמנות, ברגע שהוא יכול, כמה שיותר מהר, להתפטר מזה, אבל הוא לא חייב להפסיד את הכסף, או כל חפץ אחר שהוא מוקצה, אז זה תלוי. אם הוא ביד שלו, אז הוא חייב לעזוב את זה. יש רק דבר אחד, שאם הוא ביד שלו, הוא לא חייב לעזוב את זה. למשל, לקחתי פטיש כדי לשבור אגוזים. שברתי אגוזים. עכשיו, הפטיש ביד שלי, אני יכול ללכת להחזיר אותו לארון. כל זמן, אם הנחתי אותו, אבוד, הלך עליי. זהו. אבל אם הוא עדיין, אם הוא עדיין ביד שלי, אני יכול להחזיר אותו לארון. או לקחתי סיר, אני רוצה לטלטל את הסיר. אז מה הפטנט שאני יכול לעשות? שים תפוחים בפנים. סוכריות, שים שוקולד, שים משהו בפנים. עכשיו מותר לי לטלטל את הסיר. כן, זה נהיה כלי שמלאכתו ליתר. אני מחזיק את הסיר, הוצאתי את התפוחים, עכשיו הסיר ריק. מותר לי לקחת את זה לארון. כלי שמלאכתו לאיסור, זה ההבדל. כלי שמלאכתו לאיסור הוא בדרגה פחות מכל המוקצה, או למשל, היה פה עט. ואני רוצה לשים פה את הצלחת. אז אני לוקח את העט, מותר, נכון? זה נקרא צורך מקומו, כן? לוקח את העט, אני לא חייב מיד לזרוק אותו, חלילה יישבר, ואם זה עט יקר. אז מה אני צריך לעשות? אני מותר לי לקחת אותו, ללכת לחדר השני, השלישי, עד שאני אמצא את המגירה, ואני אשים אותו בפנים. ובשטר כסף לא אותו דבר? שטר כסף, אם זה ביד שלך, אתה חייב מיד לעזוב אותו. לא ביד, אני רואה עכשיו שטר כסף על הרצפה, אני יכול להביא אותו. אין לך, אין, אין. אבל למול עם הרגל אפשר להזיז את זה. כן, זה בסדר, כן. אבל ברשות הרבים, אם יש עירוב, אז עם הרגל, כן, תשים את זה, אבל אל תתחיל לחסות את זה עם האפר, זה טלטול. מה ההבדל בין השטר ובין העט? מה? בגלל, מה ההבדל? אתם שומעים מה הרב שואל? מה ההבדל בין השטר לבין העט? העט הוא כלי. השטר הוא לא כלי. העט הוא כלי שמלאכתו לאיסור, אז חז"ל התירו לצורך מקומו, ואז ברגע שזה מותר, היה לי, לקחתי אותו בהתר, אז מותר עד מקום שאני ארצה. אבל השטר הוא מוקצה מחמת גופו. זה שלקחתי אותו, זה לא היה שום היתר, זה הכל היה בטעות. אז טעות, אתה כאן מיד את הטעות שלך. זה ההבדל הגדול. יש שאלה, תדעו לכם, שאלה מאוד מעניינת.
סכין של שחיטה. שוחט יש לו סכין. אתם ראיתם פעם סכינים של שחיטה? זה סכינים הכי טובים. והנה יש אחד שהוא שוחט, יש לו בבית סכינים מוכנים לשחיטה, ופתאום ביום שבת בבוקר בלי הודעה הגיעו לו אורחים וצריכים מהר מהר להכין סלט. עכשיו מסכנה אשתו עד שהיא תתחיל לחתוך את הסלט, הוא ייקח את הסכין של השחיטה, צ'יק צ'ק, ויחתוך את הכל. זה אסור. למה? הסכין של שחיטה היא מיועדת לאיסור של שחיטה, אסור לשחוט בשבת, אז היא כלי שמלאכתו לאיסור, אבל מה, מכיוון שאף אחד לא משתמש, לא תראו שום בן אדם, גם השוחטים הכי טובים, לא משתמשים בסכין הזאת בשביל לרקות, כן, זה מתקלקל, זה סכין יקרה. אז זה נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. נכון? עכשיו, אותו הדבר, סכין של ברית מילה. לברית מילה, כדי שהתינוק לא יסבול, לוקחים סכין חדה מאוד מאוד, והתינוק למעשה הוא בוכה בגלל שזה באמת לוחצים לו קצת, זה, אבל בסך הכל הוא לא סובל כל כך. והיום, עם כל ההיגיינה שיש, והאבקה הצהובה שעוצרת את הדם, וכל מה שיש, תדעו לכם, היום רוב התינוקות תוך 24 שעות נהיים בריאים. ממש ככה. זה אפלא ופלא איך התקדמנו בנושא הזה. עכשיו, הסכין של הברית מילה, שום מוהל לא משתמש בה לחתוך ירקות. נכון? שום דבר. עכשיו, הסכין הזאת היא מוקצה. אבל כשיש ברית מילה, המוהל, ודאי שמותר, אם מותר לו לחתוך, בטח שמותר לו להחזיק את הסכין. ועכשיו המוהל חתך. מה הוא עושה אחרי זה? צריך לעשות פריעה ומציצה, נכון? אז הוא לא יכול לעשות את זה עם הסכין ביד, הוא יחתוך את עצמו, נכון? או חלילה יקרה אסון. אז מה הוא עושה? הוא מניח את הסכין. מה עושים אחרי שהוא יניח את הסכין? אמרת אי אפשר להרים אחרי זה. זה מוקצה גמור, זה לא כלי רגיל. לא בשבילו. אז תדעו לכם שיש פה ויכוח גדול. הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, הוא היה מוהל. אז אתם יודעים מה הוא היה עושה בשבת? הוא היה שם את התיק שלו. בתוך התיק היה גם ספרים, כל מיני דברים שמותר. והיה לוקח את הסכין, ברגע הוא חותך, זורק את הסכין לתוך התיק. ועכשיו את התיק מותר לטלטל אחרי זה. אבא שלי פוסק שמותר לקחת את הסכין אחר כך, לשטוף אותה, שגם בשביל ההיגיינה, וגם שהיא לא תתקלקל, המוהל עצמו שיקח, או מישהו אחר, אין בעיה. מותר, הוא אומר, הסכין הזאת, כל דבר שקשור למילה, גם אחרי המילה, מותר להשתמש בה, מותר להניע, זה מחלוקת גדולה בפוסקים. זה הכי הגיוני, אולי למה הוא לקח את הסכין? כדי לעשות ברית מילה. כן. זה לא שהוא עכשיו בא לו לטייל איתה. יפה, בדיוק, נכון, מכיוון שזה כאילו עדיין הוא עוסק במצווה, כל זמן שהוא נמצא עם זה, זה הסיבה, כן. אני לא מדבר, אם יש לו עוד ברית, בטח שמותר. זה לא שאלה בכלל. אבל אפילו שזה הברית האחרונה שלו היום, כן? אז גם כן, יהיה מותר. היום תדעו לכם, בארץ המציאו דבר חדש, סכין חד פעמית למועלים. למה? למה? בשביל ההיגיינה. זה נקי, אין שום בעיה של היגיינה. אבל מה? שאלו אותי כבר, סכין, אוהל אחד הראה לי סכין כזאת. מה זה עשוי? אמר לי, האם בשבת זה מוקצה מחמת חסרון כיס? לא, לא. חד פעמי, זה עולה כמה שקלים, ממש זה לזור. מה זה עשוי? אז אני אמרתי לו, התשובה, זה מוקצה מחמת חסרון כיס. המחיר לא קובע בדבר הזה. זה לא קשור למחיר. המוהל הזה, ראיתם מישהו שיקנה סכין חד פעמית בשביל לחתוך ירקות? לא. זאת אומרת שהוא לא משתמש בו רק לברית מילה. אז זה חסרון כיס. זה נשאר, המחיר לא קובע. אם מישהו יש לו דבר שהוא יקר מאוד מאוד והוא לא משתמש בו כמעט. אשתו יש לה יהלומים והיא לא רוצה להשתמש בהם. אז היא שמה את זה בארון, אז יהיה מוקצה. באו עליה החברות שלה, ופתאום היא רוצה לעשות רושם, רוצה ללבוש אותם. אז זה מוקצה? זה לא מוקצה. המחיר לא קובע, לא למחיר גבוה ולא למחיר נמוך.
טוב, רבותיי, אני מאוד שמח להיות איתכם. אני מאוד שמח שאתם לומדים. תמשיכו, תלמדו, תעלו מעלה מעלה בתורה ויראת שמיים. למה הטלפון יקר? למה הטלפון יקר זה לא מחמת חסרון כיס? למה? שוב, כי המחיר לא קובע. אז מה, העניין של השימה? מה זה חסרון כיס? מה שאכפת פעם? זה הקפדה. מה זה הקפדה? הקפדה, יש לי... תגיד לי, אתה יודע, אני אמנה לך, יש לי עת. עת פשוט. אני משתמש בו לעצמי, אני לא מסכים שאף אחד ישתמש בו. זה נקרא חסרון כיס? לא. חסרון כיס נקרא שיש לו שימוש של איסור שאני לא יכול להשתמש בו. יש לו שימוש של היתר שאני לא רוצה להשתמש בו. כמו הסכין של השחיטה. השימוש של האיסור אסור לי להשתמש בו. השימוש של ההיתר אני לא רוצה. הטלפון הסלולרי אין לו שימוש של היתר באופן רגיל חוץ משעון מעורר. אבל זה שאני, מה אני מקפיד? אני לא משתמש בו, אני משתמש בו בחול. כן? אני לא נותן אותו לילדים שלי, יש עוד הרבה דברים שאני לא נותן לילדים שלי. גם את העת, אני לא רוצה שהילד שלי יקשקש סתם. ישבור לי עת שעולה 2 שקל, אני לא, אני חס עליו. אז תגיד שזה חסרון כיס? לא, זה לא שייך. ההקפדה צריכה להיות הקפדה של דבר שאני יכול להשתמש בו, אבל אני מקפיד, אני לא רוצה להשתמש. כן. מכונית. מכונית זה כלי שמלאכתו לאיסור. גם, אותו דבר, כן. אני לא נותן את המכונית שלי לאף אחד, נכון? אז נכון? זה לא נקרא כלי, זה לא נקרא חסרון כיס. זה משנה בין בני אדם, בשביל אחד כן ובשביל אחד לא. לפעמים יכול להיות שכן. לפעמים יכול להיות שכן. בשבילי כן, בשביל לא לא. כן, כן. אבל מקפיד, כן, נכון? כבוד הרב, יש לי שאלה. זה תלוי בבעלים. אני מקבל את המכונית אבל, נכון? טוב, רבי חנניה, אנחנו ממשיכים ללמוד.